ועכשיו כל מי שמצא שמהר מהר ימצא את חולדה. אוקיי, אני אקפל את המפה, אני אגזור לכם, אני אשתמשתם את ההתמנות. חולדה, חולדה, מה זה? זה מה זה? זה כפר? זה יער? מה זה? איפה אנחנו נמצאים עכשיו ביער? אז באיזה צבע זה יהיה? ירוק. ירוק, נכון? אז בואו נחפל. אוקיי, קרוב מאוד, נכון? הנה יער חולדה. אוקיי? אז בואו תסתכלו כולם. אפשרות באחד, נכון מאוד. לפני 110 שנים הוקמה קרן קיימת לישראל. יש פה מישהו שנולד באותה תקופה? עוד לא. אוקיי. אז עדיין אין לנו אנשים שנולדו באותה תקופה. זה באמת היה מזמן. והמטרה הראשונה של קרן קיימת לישראל היא, אתם יודעים מה היא? לרכוש קרקעות, נכון מאוד. היום קרן קיימת לישראל עושה הרבה דברים. היא בונה מאגרי מים, היא עוסקת בחינוך, היא שותלת יערות, אבל המטרה הראשונה שלנו בעצם היא לרכוש קרקעות כאן בארץ ישראל. למי שייך את ארץ ישראל? אוקיי, הוא לא היה ראש הממשלה הראשון, אבל מה הוא כן היה, הרצל? חוזה המדינה מצוין, נכון מאוד. עכשיו, הרצל, אם הוא היום היה בחיים, הוא היה בן 151, אוקיי? 151. והיום אנחנו חוגגים את יום העצמאות, ובת כמה המדינה שלנו? 63. אתם רואים את ההפרש בין כמה שהרצל צריך להיות ובין כמה המדינה שלנו? והרצל הוא באמת חוזה המדינה, והוא היה מבין הראשונים, אבל זה שעשה מהלכים מאוד משמעותיים להקמתה של מדינה יהודית כאן בארץ ישראל. אוקיי, נולד בבודפשט. אוקיי, נולד בבודפשט. הוא למד בבית ספר והכל היה בסדר. כבר בבית ספר הוא התחיל להרגיש ולקבל הרגשה שלא מתייחסים אליו באופן שווה רק בגלל שהוא יהודי. אוקיי? אותה הרגשה ואותו יחס התקבל גם כשהוא הלך לאוניברסיטה והתחיל ללמוד משפטים. הוא למד להיות עורך דין, להיות שופט. אוקיי? הוא התחיל ללמוד והוא קיבל יחס לא שווה כמו הסטודנטים האחרים, כמו התלמידים האחרים. ואחרי שהוא סיים ללמוד הוא כבר הפך להיות דוקטור. הוא היה דוקטור במשפטים, והוא החליט להפסיק. אחרי שנה שהוא עבד במקצוע הוא החליט להפסיק בגלל שהוא הרגיש שיש תקרה שהוא לא יכול לעלות מעליה. כלומר שבגלל שהוא יהודי לא ייתנו לו להתקדם. שהוא אומר שאנחנו נקבל שטח אדמה, שטח טריטוריה, זה אזור, אנחנו נתיישב שם, ואת כל השאר אנחנו נדאג לעשות כאן.